אז המנה שלי זה בורקס דלעת, או יותר נכון, הדלעת הכי טעימה לטעמי, וזה דלורית, שהשם שלה ממש מאפן, אבל בעצם זה הדלעת הכי טעימה. דלעת שבאנגלית יש לה שם נהדר. Butternut squash. נכון. קודם כל אני קולפת אותה. די בקלות זה עם קולפן הולך צ'יק צ'אק. בגדול, הבורקס הזה הוא פשוט בורקס גבינה משודרג, שנותן איזה טוויסט נחמד לבורקס הרגיל שכולנו מכירים ואוהבים. אין שום דבר רע בבורקס רגיל, כן? אבל... ופה את צולה את הדלעת קודם? בוודאי, צולה עם קצת מייפל, לא צריך הרבה כי היא בעצם כבר די מתקתקה, הדלעת. קצת טימין, מלח פלפל, צולים את זה שזה נהיה רך, ואז אני אערבב את זה עם תערובת גבינות. איזה? אז זהו. אני במאפים בכלל ובורקסים בפרט, מה שאני אוהבת זה שילוב של גבינה רכה עם גבינה קשה. אפשר לעשות מכל מיני סוגים של רכות וכל מיני סוגים של קשות. הפעם אני בוחרת לעשות מבורסן צרפתית וגאודה הולנדית, שזה כבר שילוב שמוצא חן בעיניי, צרפתי והולנדי. עכשיו החוכמה היא את הדלורית לצלות עד שהיא נהיית די רכה, לא סמרטוטית, אבל די רכה, כי אני ארצה למעוך אותה. אני ארפד לי רגע את התבנית בנייר אפייה. לא שמה שום שומן? אני מיד אשים שומן, חכה. אתה מקדים... לא, כי לא אמרת. לא, גם טימין לא אמרתי, ותכף למילוי ייכנס גם שום קונפי. תשאיר איזה הפתעה רגע. אה, איזה יופי, את שמה שום קונפי? בוודאי. תראי להם את השום, איזה יופי זה נראה. זה גם כן כדאי לכם. אנחנו מכינים הרבה פעמים בבית שום קונפי, כלומר, אנחנו לוקחים המון שילי שום כלופות ומבשלים אותם בחום מאוד מאוד נמוך בהמון שמן זית. מה שנוצר זה שיני שום גם רכות, אבל גם הטעם של השום נהיה נורא נורא מעודן. נכון. ובבורקס כזה שהגבינות והדלורית יש להם איזה מתקתקות ועדינות כזאת, זה נחמד בעיניי הרמיזה נכון. של השום ולא הבומבה של השום. זה קצת understatement של בדיוק. השום. בדיוק. זה נראה לי מספיק. כן. לא צריך הרבה שמן. עם זה אפשר בקלות לשלוט על הכמות שלא יהיה יותר מדי. סירופ מייפל. כאמור, הדלורית עצמה היא די מתקתקה, אז לא צריך המון. מלח קצת, כי הבורסן היא די מלוכה, אז לא... שלא יהיה אובר. פלפל שחור. תפריד לי פה כמה עלי טימין. בינתיים אני גם מגרד קצת גבינה, גבינת גאודה. תודה רבה. אתה יכול גם כבר לדעתי להכניס את זה פשוט לתנור ש... אה, זה? כן. שיתעלה בינתיים. חום גבוה, 200 מעלות, עד שזה נהיה שחום ורך. זה לא לוקח המון זמן. את כל הגבינה אני מוסיפה. לקערה. תפתח את זה רגע. זה רק שעבדות השחורות, את נותנת. נגיד, נתחיל ב... את שתיהן? את שתיהן. אנחנו רוצים הרבה בורקס, מה? אוקיי. אני מתחילה בשלוש שיני שום קונפי, ונראה אם נרצה נוסיף עוד, אבל גם שלא יהיה מוגזם. דלורית החמודה שלנו מוכנה. ועכשיו, פשוט ככה, זה יהיה משגע, אני כבר רואה. נראה לי גם כן, אני מאוד אוהב את המילוי הזה. כבר שמת את הקונפי שום? כן, שמתי שלוש שיניים, אנחנו איתם ונראה אם צריך עוד. עכשיו, בגלל שזה רך, זה גם נמאך לי בקלות ומתערבב טוב במילוי. מה, אבל פשוט עושה, נגיד, בורקס עגולים, משולשים, מה? משולשים, משולשים זה הכי קל. חותכים לריבועים, מקפלים לשתיים, לא נשאר יותר מדי עודף בצק. זה מאוד מאוד פשוט. וואו, נורא נהיית פרקטית. אתה רואה? עכשיו, מה שעושים זה מאוד פשוט. סכין חדה. אני לא חותכת קטן מדי, כי אני אוהבת שיש הרבה מילוי, ואני אוהבת שהגודל הוא כזה נדיב, נקרא לזה. החיתוך צריך להיות, כמובן, מרובע, כי אנחנו רוצים לקפל לשתיים ושיהיה משולש יפה, אז אם זה לא ממש מרובע, אני פה את השוליים מיישרת. במרכז כל ריבוע מניחים מילוי,
כדאי לעבוד צ'יק צ'אק לפני שהבצק מתחמם מדי. שזה מוצא חן בעיניי מאוד, הבורקס הזה. תעד כיתור. צל כמוני ולא חתך עם סרגל, יפה את הריבועים שלו. אני פעם הייתי דביל שחותך בסרגל בצק, די. בסדר, אז מיישרים אחר כך, לא קרה כלום, אבל זה נחמד שזה ישר, ולא עם כל מיני כאלה. מעולה. עכשיו, מאוד פשוט, נשאר רק לטרוף קצת ביצה. תראי כבר, אני רוצה לאכול מהבורקס הזה. יאללה, אני מזדרזת. ממש מוצא חן בין הרעיון של בורקס דלעת וגבינת ברוסן וגאודה. אמרתי בורקס משודרג או לא אמרתי בורקס משודרג? יפה מאוד. מה, בסומסום מעל? בסומסום מעל, בוודאי. ועל איזה חום את הופעה את זה? אני הופעה לדעתי 180 זה מספיק. אולי 200, תכף נראה. יופי. הבורקס המשגע הזה הולך עכשיו לתנור. כמה זמן עכשיו תחזיקי אותנו רעבים? זה לא לוקח הרבה זמן. חצי שעה. אחרי 20 דקות אני אבדוק, ליתר ביטחון. יכול להיות שזה ייקח חצי שעה, וזה יהיה חם ומשגע. וזה מריח משגע. זה שהתנור רחב זה נחמד, אפשר להפות את כל הנגלה, את כל הכמות בנגלה אחת. בסדר, אני שאני מאכיל 20 איש כל יום שישי, אין סיכוי שהייתי עושה את זה אם לא היה לי את התנור הרחב. בסדר, אל תשוויץ, לא לכולנו יש. ודאי שאני אשוויץ. זהו, זה הבורקס שלי, נראה טוב, לא? בלי נראה טוב, מה זה דוגמנית, אנחנו צריכים לטעום. אז תבחר אחד מכוער אבל. לא. אני לא אוכל את המכוער, אני אוכל את היפה, תביאי סכין. סכין? מי אוכל בורקס עם סכין? חצי לי חצי לך. אוי, זה חם, תזהרי. אוי, תמרה, יצא לך נפלא, באמת. המתיקות של הדלעת עם המליחות העדינה של הבורסן, זה פשוט יצא נהדר. נכון. מודה שטעים.